אז בוקר טוב לכולם. anyway, היום יש לי כמה דברים לעשות. קודם כל כרגע אני יוצאת בלנדבר, ככה ארוחת צהריים קלילה כזאת, גם קפה, ככה בקטנה, ואחר כך אני הולכת לקניון, אחד מהימים האלה שאתם כבר מכירים, בא לי לצאת, לפנק קצת, ליהנות קצת, אז בואו איתי ליום שלי. והנה הפוגטו שלי, קבוע, ושייק בריאות. והזמנתי גם שווארמה דייגים, מלחש שעשייה מפוקצ'ה, תראו זה נדיר, וצ'יפ. תודה. תקשיבו את זה, עושים ביד, נדיר, יש לזה ריח של חי, מי שיודע מה זה. טוב, אז ברור שבתור התחלה אני אתחיל בטייגר. כן מצב שאני באה לקניון ואני לא לוקחת את הטייגר, זה לא קורה. טוב, אני עוברת פה לתומי בקניון. רואה משהו מבצבץ לי בחנות של סקצ'רס. תראו את הנעליים המושלמות האלה. תגידו שזה לא נדיר. איזה מהמם. וואו, שהוא נעל מושלמת. אמא לב אבא. אבל אני לא אקנה את זה כי אני לא אעז ללכת עם זה ברחוב, כי זה נראה לי קצת בולט מדי, אז לא. תחנה הבאה, זרה. וכבר אני רואה את הדבר המושלם הזה. אמא, תראו איזה ג'קט מהמם, וואו. 199, מושלם. תקשיבו, אני לא יודעת למה אני כל כך אהבתי אותו, וואי, הוא פשוט מהמם. אבל הבת שלו קצת לא נעים ולא נראה נוח, אז לא. וואו, בואו נדבר על הסמלה המהממת הזאת, ב-180 שקל. לא, אמא, היא מושלמת ברמות. ואתם יודעים מה הכי מבאס? יש אותה רק במדיום ובאקסטרה שמאל, ואני צריכה מידה שמאל. איזה באסה. וואו, ותראו את הג'קט המהמם המנצנץ הזה. אמא לב, מושלם. יש גם את כל הטופים המהממים האלה של התחרה. אמא לב. טוב, אז בזרה גם לא מצאתי כלום. אני בעיקרון כן אוהבת את הדברים שאני מצלמת ורואה, אבל לא יודעת, כאילו בוא נגיד עכשיו לקנות אותם בקטע כזה, יש מצב שלא יקרה. יש סיכוי. ותחנה הבאה, רובי ביי. טוב, אז בעיקרון נכנסתי בשביל המכנס המושלם הזה. איזה מהמם. יש אותו גם בצבע הזה. נראה לי שאני אקח גם את הוורוד וגם את הצבע הזה. זה פשוט מהמם. מושלם. אז ברור שבסוף קניתי את שני המכנסיים המושלמים האלה. וואי, תקשיבו, זה הבד הכי נעים בעולם, לבית, כאילו. סתם כזה לשבת עם חברה, אין דברים כאלה. הוא קליל, כאילו בקושי מורגש. מושלם. טוב, תודה רבה לכם שצפיתם בי. ביי.